בדיוק. התחלתם? זה אווירה, פלוס זה מסיבה, פלוס שהמורה שלי נשארת במיטה, פלוס על החיים, פלוס מלא עובדים. פלוס זה הזמן להתניע עניינים. טוב, כמו שאתם רואים פה מאחוריי, אנחנו פה בביג 5-2021, והביג 5-2020 זה כבר, איך אומרים את זה? פסה? עוצר לביג 5-2020, הקליפ שלנו לא הולך לראות אתכם, אנחנו רמה מעליכם. תראו את זה השקעה, תראו את יאלי, תראו את יאלי. תראו מה זה. טוב, אני אעשה לכם את התגובה של ביג 5-2020. בואי רגע, מה שמעתי? כן. אז אני והם נפרדנו, אבל לא נורא. כמה זה הייתם בערך? חצי שנה. וואו, חצי שנה. זה הרבה, אבל לא נורא. אנחנו חברים טובים ואנחנו אוהבים אחד את השני מאוד מאוד מאוד. והכל בסדר, לפעמים זה לא מסתדר, וצריך להמשיך לחיות. יש לי סיכום, מרגי ונועה נפרדו, עדי מרגי התקשר אליי אתמול, הוא אמר לי, זמן, צריך שתראי לי את הדיסק, ולקחת אותה לדייט חוזר. בבקשה. עליי, מרגי. אז מה אמרת את זה עכשיו? פרידה? כן, לצערנו, לפעמים זה לא מסתדר, וצריך לדעת לקבל את זה. ברור שזה עצוב, כל פרידה היא עצובה, אבל בסדר, אנחנו חברים טובים, ואנחנו ממשיכים הלאה. זהו. הם חזרו? לא, אני ומרגי יצאים לדייט, מרום. וואו. מי לא ירצה לצאת לדייט עם מרגי? אז איך אומרים? את לא יצאה. אני שומעת את מה אמרת? איזה חוקבני? בוא אני אס. מרום, תקשיבי חיים שלי, אתה מוכן להגיד מי לא רוצה לצאת לדייט איתי, לא עם מרגי. אורי, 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 הנה גם מפה. תראו איזה מטורף. מדהים. אני יכול לחכות את הדי, אתה רוצה את הדי? את הדי? כן. יאללה, תן. אורי עושה טיק. זה בול אורי. עושה שם טיק טוק, איזה מה? יול, מה אתה עושה שם טיק טוק? שלא יספרו לכם שנחלחתי עליכם. וואלה, הסרטונים שלי הם מצחיקים, הסרטונים שלי ממש מצחיקים. הבנתי שמרום קצת שמה עין על זה. שמע, לא, היא לא שמה עין על זה. היא פשוט היא קצת מאחוריי, אתה מבין? אני משאיר קצת אהבה, כמו שנקרא. יאלי, יאלי עוקף אותי ב... טוב, טוב, בוא נעצור. בוא נתחיל בזה שיש לי 82,000 עוקבים. דבר שני, צפיות ובלייקים. כאילו, למה, מה הוא עושה? אתה רוצה שנחכה אותו? בוא נחכה אותו! בוא נחכה אותו! תאמינו שיש לי פה גלקסי כזה? ככה בדיוק, רק צריך איך די, איזה נימץ. וואי, יאלי, אתה לא מבין שזה חרוש כבר? רעש על הסט, אורחת הכבוד של הקליפ, נסרין, בוקר טוב, עולם, גרה לי חמש דקות, מעופים, מפה, את לא נסרין. כמעט השתנה לב, מן כל יום ולפילת, ינור עיני. מדי פיני. אני ואורי עכשיו עושים. ראיתם את אורי היום ממש לבוש כמו שחקן כדורסל, כאילו אמיתי עם ה-NBA, כאילו יש לו רציני כזה, ואז שמגיע הכדור, פשוט הוא עקום, אין לו את זה בכלל, כאילו, עיקר הכוונה, יש לו את הלוק וזה, אבל לא עובד לו כל כך עם הסלגים, לא נורא, עיקר הכוונה. קוסמטיקאית מרום לא תהיה, שאולי לפחות לסובב אותי, אפילו הצליחה על הכיסא, היא טוענת שאני כבד לה, מרחה לי את כל הזה על הפרצוף, החליטה לי לאף, לאוזניים, לעיניים, באסתי עליה בקטע אישי, כי חשבתי שהיא בחורה, יש לה ידיים טובות, היא יודעת לעשות איסורים. ביג פייב, הקליפ הגדול, מגיע אליכם ממש מחר, אז תעקבו. אומייגאד, מה זה? זה אווירה, פלוס זה מסיבה, פלוס שהמורה שלי נשארת במיטה.
להביא העניינים.